שעת השקיעה היא השעה הרומנטית והיפה ביותר להפלגה בים. אבל היא גם מבשרת את רדת הלילה. היום נלמד איך אנחנו נכין את הספינה שלנו להפלגת לילה, וחשוב מזה, איך נראית תמונת הים ותמונת החוף בלילה. כל כלי השייט שמפלגים בים בכל העולם מסמנים את הצדדים שלהם, צד ימין, צד שמאל, קדימה ואחורה, בצורה מסוימת, מוסכמת ומקובלת. כמובן שבים המונחים ימין ושמאל הם אבסולוטיים. ימין זה תמיד צד ימין של כלי השייט אותו אתה רואה. אם הכלי מתרחק ממני, יראה רק את הצבע הלבן. אם הכלי מתקרב אליי, ראה אדום וירוק, כלי במולי. אם הכלי חוצה משמאל לימין, יראה רק את דופן ימין, משמע צבע ירוק. אם הכלי חוצה מימין לשמאל, יראה רק את דופן שמאל, משמע אור אדום. אנחנו באים לנווט חזרה למרינה שלנו, או למרינה אחרת, מה שמכוון אותנו, כמו במי קדם, זה עדיין המגדלור. המגדלור של מרינה הרצליה מנצנץ באופן קבוע. נצנוץ אחד ירוק, 4 שניות הפסקה, עוד נצנוץ אחד ירוק. ככה אני יכול לדעת שמדובר במגדלור של מרינה הרצליה ולא של מרינה אחרת. אם בלילה אני מפליג על מפרשים ועל מנוע, אני מחויב להדליק את האור הזה, ושכל מי שרואה אותי ידע שאני בעצם כלי שמפליג גם על מפרשים וגם על מנוע, שזה אומר שאני בעצם כלי שמפליג על מנוע מבחינת חוקי הדרך וזכות הקדימה. וכמו שאמרו פעם בגשש החיוור, אם אתה רואה שני אורות לבנים ואתה לא יודע מה זה, משאית או שני אופנועים, פשוט תעברו באמצע.